בארצות הברית אחד מכל 69 ילדים מאובחן על הקשת האוטיסטית. בישראל אחד מכל 206 ילדים. הקשת האוטיסטית היא רצף של תסמונות התפתחותיות נוירולוגיות שמאופיינות בעיקר בקשיים בתחומים תקשורתיים וחושיים. ילדים על הקשת האוטיסטית עשויים לסבול מאיבוד חושי לקוי המתבטא בעומס חושי או אדישות לסביבה. נהוג להבחן ילדים אלה כבעלי סף רגישות גבוה או נמוך. כיצד נוכל לסייע לילדים? הכירו את קלמה, עולם וירטואלי הנשלט על ידי אתר בקרה המאפשר טיפול מותאם אישית לביסות חושי. רון למשל הוא ילד בעל רגישות גבוהה לגירויים המתקשה במעברים שבין כיתה לכיתה. המטפל של רון מגדיר את הסביבה להכיל גירויים מינימליים. המטפל יכול להוסיף אובייקטים לעולם הווירטואלי בצורה הדרגתית. בנוסף, המטפל יכול להפעיל תרחישים מובנים הכוללים אובייקטים עם השפעה משמעותית יותר על הסביבה. לאסף בשונה מרון, יש סף רגישות נמוך לגירויים. עבור אסף, המטפל הגדיר עולם מעורר. ניתן לשנות את הסביבה בהתאם לילד בכל שלב בטיפול. המעבר מהסביבה הווירטואלית לעולם האמיתי נעשית באופן הדרגתי בלחיצת כפתור. המטפל משתמש באפליקציית Mirror OP כדי לראות את העולם הווירטואלי בזמן אמת. מתוצאות הפיילוט שערכנו, נראה כי למערכת קלמה יש פוטנציאל טיפולי גבוה בביסות חושי עבור ילדים על הקשת האוטיסטית. אנחנו ראינו את להבות בקרב הרבה מהתלמידים. מה זה? אני חושב ששימוש לאורך זמן במערכת קלמה יכול לעזור לתלמידים שלנו להגיע לויסות חושי, ויסות רגשי, פניות ללמידה וקשר עם החברה.